לא רק המצב המדיני נדחק, חשש גדול שגם זכויות העובדים של כולנו יוכנסו בקרוב להקפאה. חוק שעות עבודה ומנוחה שאמור לספק הגנה לעובדים אל מול מעסיקיהם נמצא בסכנה. לחץ של ארגוני המעסיקים לשנות את החוק כדי להקטין את גובה התשלומים עבור שעות נוספות הוביל בימים אלו להקמה של ועדה ממשלתית. המצב היום שאנחנו עובדים עם חוק שעות עבודה ומנוחה שנחקק ב-1951, החוק הוא חוק טוב ששומר על מסגרת של עבודה ומשאיר זמן לפנאי ולמשפחה. הוועדה מעוניינת להתאים את חוק שעות עבודה ומנוחה למציאות הכלכלית והחברתית שנהוגה בישראל. זו ההצהרה של משרד התמ"ת. זו מציאות קשה של הפרת זכויות, של העסקה מסביב לשעון, ובעצם התאמה של חקיקה טובה למציאות היא בעייתית מאוד ומסוכנת מאוד לעובדים. ידם הארוכה של המעסיקים אף השפיעה על הרכב הוועדה הממשלתית. רוב החברים בוועדה הזו זה מעסיקים וארגוני מעסיקים, למעט ההסתדרות שכיום מייצגת בעיקר עובדים חזקים. הוועדה סרבה לאפשר לארגוני זכויות עובדים וארגוני זכויות אדם, בין היתר ארגוני הפורום לאכיפת זכויות עובדים, להיות חברים או משקיפים בוועדה. אנחנו צופים שלעובד לא תהיה הרבה בחירה ויכולת המיקוח שלו תהיה נמוכה. אנחנו גם צופים שזה יהיה פגיעה מאוד משמעותית בנשים שלרוב אחראיות למשפחה בישראל, ושזה ייתן להם עמדה חלשה כמועמדות לעבודה.